אהלן חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל. היום אני רוצה להציג בפניכם את האפליקציה של ג'ימייל. מה שהאפליקציה בעצם מאפשרת לכם לעשות, פשוטו כמשמעו, להיכנס לחשבון המייל שלכם על גבי האפליקציה. בניגוד לממשק המובנה של המייל שכולנו מכירים כמובן, שזה הממשק הרגיל. אני יותר אוהב את האפליקציה, לי היא טיפה יותר נוחה לעבוד איתה. אני אוהב שבאמת אפליקציה היא קצת ככה מנותקת מערכת הפעלה, זה משהו יותר עצמאי ואפשר לשלוט בו. מעבר לזה אפליקציה ממש נוחה, היא גם הותקנה לאחרונה ככה מבחינת האפשרויות שלה. אז אני אציג לכם את האפליקציה. לאפליקציה, בדומה לאפליקציה של הפייסבוק, יש לה תפריט בצד כמו שאתם רואים, שמאפשר לכם בעצם לעבור לכל האזורים שאתם צריכים בעצם, שזה דואר נכנס, וכמובן יש תתי קטגוריה לדואר נכנס, כמו דואר חשוב יותר או מסומן או כל דבר, או כל הדואר בעצם ביחד. בדומה לג'ימייל שבעצם יש לנו על האתר אינטרנט, גם פה יש אפשרות לסמן דואר ואז באמת לעשות איזושהי פעולה איתו, או לחילופין בעצם לסמן אותו לצורך העניין, לסמן אותו כדואר חשוב, ואז כל הדואר בעצם שיגיע מאותו מקור כמובן יעבר לקטגוריה שבעצם דואר חשוב יותר. יש לנו אפשרות כמובן לנהל שיחות צ'אט בתוך האפליקציה עצמה עם אנשי קשר אחרים, בדיוק כמו באתר אינטרנט. אחד הדברים יש כמובן אפשרות, את האפשרות של להשתמש בה גם באתר אינטרנט עצמו על גבי המכשיר, באתר של ג'ימייל, רק אחד הדברים שבאמת אני מצאתי אותם יותר אטרקטיביים כאן, זה האפשרות שאפשר לשלוח באמת קובץ דרך האפליקציה עצמה, מה שאי אפשר לעשות על גבי הדפדפן. אבל שוב, מי שזה נוח לו יותר לבצע את זה על גבי האפליקציה המובנית על המכשיר, אז זה כמובן משהו אחר לגמרי. יש פה גם כמובן את ההגדרות, אם אתם רוצים להוסיף חתימה, תאריך מסוים ודברים כאלה או אחרים. בחלק השמאלי והעליון בצד שמאל, כמו שאתם רואים, כאן אנחנו יוצרים בעצם הודעה חדשה, מכניסים את שם הנמען, אם אנחנו רוצים לשלוח גם איזשהו עותק, נושא וכמובן ההודעה עצמה. כאן כמובן בחלק של הסיכה אנחנו מוסיפים את הקבצים מהמכשיר שלנו. תוספת נחמדה שיש זה הדבר הזה, שבעצם זה מאפשר לי לשלוח איזשהו ציור שעשיתי. אני אתן לכם דוגמה. כרגע קשקשתי, אפשר לשנות את הצבעים כמובן. ברגע שסיימתי אני לוחץ על סיים, זה מצרף את הקובץ. אם אני אשלח את זה לעצמי למשל, בואו נראה, אני אשלח את זה כרגע לעצמי וכבר תראו בעצם איך זה נראה. אוקיי, זה הגיע כמו שאתם רואים, ההודעה האחרונה. ברגע שאני אכנס להודעה, יש לי כבר את הקובץ המצורף, שזה בעצם מה שקשקשתי מקודם. יש אפשרות לפתוח את זה בספארי, לפתוח את זה בדפדפן כרום, שבמקרה מותקן אצלי למכשיר, להעביר את זה לארכיון, למחוק את זה, יש אלף ואחד אפשרויות כאן. כמו שאתם רואים, יש גם את הכפתור הזה, שבעצם מאפשר לכם להשתיק צלילים, לסדר לפי תוויות, לדווח על ספאם שמגיע אליכם וכן הלאה. באופן כללי האפליקציה היא מאוד מאוד, לדעתי לפחות, מאוד אטרקטיבית, יש בה הרבה אפשרויות. כמובן שהיא גם נותנת לנו הודעות פוש, ככה שבמידה ונכנס מייל אנחנו מיד מקבלים על זה הודעה מהחלק העליון, מהמרכז עדכונים. במידה ואתם ב-iOS 5 ומעלה, אז כמובן זה גם נכנס בצורה יותר אטרקטיבית, כמו שאתם בוודאי מכירים. זהו חברים, אפליקציה ניתנת להורדה מהאפסטור בחינם לגמרי כמובן.
ולדעתי היא באמת מאוד, לפחות שווה לנסות אותה, במידה ולא, כמובן לא חייב להישאר איתה. זה הכל. להתראות את הפעם הבאה. ביי ביי.